טוב, קהל נכבד וצופים יקרים. אתם הגעתם לטקס האוסקר 2012. הטקס בו מקבלים את הפרסים הגדולים וכמובן את התארים המכובדים. אז בואו ונעבור למנחה שלנו, משה קאיה. לקטגוריות הסבא או הסבתא הטובות ביותר, המתמודדת הראשונה היא אנט בנינג. ניקול קידמן. ויהושע שפונדר. והזוכה הוא הגדול מכולם, יהושע שפונדר. ועכשיו סבא, כל אחד במשפחה צילם את עצמו, אומר לך ברכה ליום הולדת. אז בוא ותראה. מזל טוב לבני הכבוד ביום הולדת ה-60. שולחת לך ברכות ואיחולים, בריאות, אושר והצלחה, והרבה אושר בימים טובים, עם תמיכה ילדים, נכדים, בעזרת השם גם. אוהבת אותך מאוד. הטוב לבעלי האהוב היקר, עד 120, שתהיה בריא ומאושר, אוהבת אותך. אבא חיים שלי, הרבה מזל טוב, אוהב אותך. אני מקווה שבתקופה האחרונה הבנת כמה דברים והפנמת אותם. אני מתרגש מהיום הולדת, מחכה לדיון כבר שנעשה ביחד. אוהב אותך, מלא מלא. שועה, מזל טוב, אוהבים אותך מלא, שיהיה לך הולדת הכי שמח שבעולם, שתמיד תחיה כמו שאתה יודע לחיות, ושתמיד תהיה מי שאתה, ושכל חלומותיך שעוד לא יתגשמו אמן, ואין עליך, ושיהיה לך רק טוב, מתים עליך. מזל טוב. לסבא יקר מכל, יום הולדת שמח, בריאות, אושר ושמחה ואהבה. אתה בן 60, עם חיוך על הפנים. יש לך חיוך כזה שמשמח את כל האנשים. 60 זה גיל גדול, אבל לי זה לא אכפת, כי אתה תישאר כמו שאתה לעד. אני אוהבת אותך עד מאוד, שתגיע לאן שתרצה, ושתגשים את כל משאותיך, שתהנה מכל דבר, ותצליח בכל מה שתבחר. אוהבת שלנו. אני אוהבת אותך מכל. אתה כבר בן 60, לא יאמין. אתה נראה כזה צעיר. אני אוהבת אותך נורא. יום הולדת שמח. זה לא אכפת לי בין כמה תהיה, אבל בשבילי מכל, אתה תמיד תהיה כמו שאתה. סבא הכי טוב בעולם. ממני עולה. אני אוהבת אותך וגם שולחת אליך המון מזל טוב. מזל טוב אבא שלי, הגעת לגיל 60. מעבר לברכות אני רוצה להגיד תודה, תודה ענקית, תודה על האהבה האינסופית, תודה על הלמידה, התובנות, ההדרכה שנתת לי, תודה על הנתינה האבסולוטית והדאגה לאמא, לארז, למעיין, אורלי, לילדים ולכל המשפחה. ברמה האישית אבא, אני רוצה להגיד לך תודה על ההקשבה, ההבנה והתמיכה בדרך שבחרתי. תמיד היית מודל לחיקוי בשבילי, אוהב אותך הכי בעולם. מזל טוב יהושע, אתה הסבא, האבא והחם הכי טוב בעולם, כמו אבא בשבילי. אני מאחלת לך שתמיד תהיה מאושר, שתמיד תמשיך לעשות את כל מה שאתה עושה באהבה רבה ובדרך הכי טובה שאפשר. אוהבת אותך, נשיקות.
סבא יקר, קודם כל, מזל טוב ליום הולדתך ה-60. אתה סבא מושלם וגם נהדר. אתה סבא בחלומות של כל אחד. יש בך כל מה שרק אפשר לבקש. ולמען המשפחה שלך, אתה תצעד במים ובאש. שיהיה לך יום הולדת שמח ומאושר, ושתגיע הכי רחוק שאפשר. מאחלת לך אושר ואושר, וגם נכדים ונינים. בקיצור, שתמשיך להיות סבא כזה מדהים. אני מאוד מתגעגעת אליך, ואני מאוד אוהבת אותך, ואני מקווה שתמשיך ותבוא אלינו לבקר. אז מזל טוב, נשיקות. היי סבא, מזל טוב ליום הולדתך ה-60, אני מחכה שתבוא כבר, אני רוצה לבלות אותך מאוד, יום הולדת שמח, נשיקות. Happy birthday, Grandpa, love you. נשיקות עם לבבות הילה. היי ישוע, מזל טוב, יום מיוחד יש לך היום. כן, יום הולדת 60. מזל טוב לך. 60 שנה עברו מהר. אני מתוכה מכירה אותך 30, שזה המון. אז שיהיה לך המון מזל טוב. אושר, בריאות, קח את עצמך, הסתכל אחורה, תראה מה הספקת ב-60 שנה, ומכל מהתובנות האלה, הסתכל קדימה, יש לנו לפחות עוד 60 שנה. אז אושר, בריאות, והרבה הצלחה, הרבה אהבה, חיבוק גדול, אוהבת אותך, גיסתך. אני כתבתי כמה מילים, אני אקריא לך. אחי היקר, גיל 60 הוא גיל מרשים, בו חווים את אמצע החיים. כולם יודעים על יחסינו המיוחדים, והאמת שימותו הקנאים. התנהגותך אותך מסגירה, אך מי כמוני יודע כמה רגש יש בך. מפעלי חיים הגשמת בהצלחה רבה, הן במישור האישי, משפחתי, ולא פחות מכך במישור העסקי. הגולף לחייך נכנס, ועמדת מפתח תפס. על הגזרה שומר, ועל חדר כושר אינך מוותר, וטוב שכך. מה נותר אלא לברך לחיים בריאים ומאושרים? בקשה קטנה לי אליך, אחי, בעצם דרישה. קח את הכל בפרופורציה הנכונה. הרי בסוף הכל מסתדר, ואל תשכח, הבריאות חשובה מכל דבר אחר. אחיך אוהב, דודי. איזה רציני אני. מזל טוב. יהושע, שיהיה לך המון המון מזל טוב, הרבה בריאות, הצלחה, אושר, שיהיו לך הרבה נינים, ושתהיה תמיד שמח. יום הולדת 60 זה לא צחוק, עברת חצי מ-120, אז קודם כל אני מאחל לך עוד 60 שנים כמו שעברו עליך, ואפילו טוב יותר. המון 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 בריאות, אושר בהצלחה ונחת מהנכדים, ובעזרת השם מעניינים עוד מעט, ומזל טוב, יום הולדת שמח. ביי ביי. לילות ישוע, אהוב, תרדוק, המון המון מזל טוב ליל 60, אוהב אותך המון, אחר לך בריאות, באושר, בהצלחה, המון נחת, מזל טוב. ישוע, המון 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 מזל טוב, אוהבים אותך. אושר, בריאות, נחת, להצליח לנחמן חיים. בהצלחה בזוגיות, תמיר. ואנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. מזל טוב. ישוע, אתה יודע עד כמה אני שמח שהגעת לי 60. היה לי מאוד קשה לשם. הרגשתי בודד, בסביבה. עכשיו שהצטרפת אליי, אני מאושר. אני שמח שאתה חושב את הילד שאתה מכיר, את המשפחה שלך, אבל תדע לך, אתה חסר. אתה מאוד מאוד משמעותי בחיים שלי. ואני חולה עליך, אני מאחל לך מכל הלב, הכי חשוב. ביי. היי ישוע, אני מאחלת לך יום הולדת שמח, הרבה בריאות, הרבה טוב, ואהבה, ותמי, ועמיחי, והדס, ושיהיה רק טוב ותמשיך ככה. ישוע, מזל טוב, מאחלת לך בריאות ושמחה, תודה על הכל, אוהבת, נשיקות. ועכשיו, תמונות מחייו
שיהושע שפונדר. Found a girl in your married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. I heard that you settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me